בירוואן במשחק הראשון, שערים של אוסטרץ וסלים טועמה. נו, מה אתה אומר על בעיטת השוער הזאת? טועמה, בן לוז מוריד את הכדור, יש לו הרבה אופציות, בוחר באחת מהם, ואוסטרץ, קורא, קימה! 6.5 אוסטרץ פותח כאן את תיבת השערים. 1-0 להפועל תל אביב ו3-0 במאזן של שני המשחקים. טבי רואה את הכדור בצד שמאל ומקבל אותו. יד נותן את האפשרות לאנטבי לתת כדור טוב לאמצע, וזה קורה, ובפנים הצידון 2-0. הכדור של אבוקסיס דקה קודם לא הגיע אליו, אבל אבוקסיס דאג לשלוח את אנטבי למסירה הרבה יותר טובה, הרבה יותר מדויקת, ומהראש של דום אנחנו כבר ב-2-0. אפק, זה אודי, האם אודי יגיע? אודי מגיע! עכשיו זה נחשב. ואודי חושב שער אירופי ראשון. 3-0. המשחק הזה מסתיים. משחק שאפילו לפני השריקה היה ברור מה יקרה בו. 20 דקות טובות של הפועל תל אביב ושני שערים, רק הכחישו לנו את זה.